וימליך מלכותי ויצמח כור קלי ויקרב משיחי וחיי חון וביומכון וחיי בכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. עשה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל את כל ישראל ועל כל העולם. אמן. טקס ההשקבה של הנזירה במנזר של הר זיתים הוקרא קדיש, תפילה יהודית על רקע צלב. זאת תמונת מותה, תמונת חייה של הנזירה פאולה, שנשארה גם רוחלה מהגטו בפולין. לא ויתרה על שתי הגדות של אותו הנהר. הנהר זה החיים, ועל גדה אחת הייתה פולין, ובגדה השנייה ישראל, בגדה אחת נצרות, בגדה שנייה יהדות. הגשר שלה הוא גשר מעל נהר מאוד סוער. שערות חייה כתובות ביומן שהשאירה במנזר בהר הזיתים שבו חיה 44 שנה. זה היומן שלה בעצם. זה יומן זכרונות שלה. C'est là qu'elle redit toutes les dates. בינואר האחרון נפטרה. ביומן מספרת רוחלה, היהודיה שמשפחתה נספתה בשואה, איך הפכה בילדותה לנזירה ובחרה לחיות בישראל. Je suis juive de naissance. Mes parents ont habité à Lądrzan, en Pologne. Pendant la guerre, durant la terreur hitlérienne, j'ai perdu tous les miens. Je suis restée toute seule. C'est dans de telles circonstances qu'eut lieu ma rencontre avec le Seigneur Jésus. העיר לומז'ה בצפון מזרח פולין מלחמת העולם השנייה. הנאצים רצחו את אביה שמחה. רוחלה בת 10, אמה ואחיה יצחק נלקחים אל הגטו. בשישה בינואר 1943 בורחת רוחלה עם חברה אל היער הסמוך. חבורת פולנים רודפת אחריהן ומאיימת להרוג אותן, אבל אז בתוך השלג רוחלה מגלה צלב. Toutes les deux, nous nous sommes agenouillées sous la croix en appelant Jésus, Jésus, pour tromper nos persécuteurs. אמרה לחברה שלך, עכשיו צריך לרדת על הברכיים ותתחילי להתפלל. אש התכופפה, התחילה להתפלל, הם עזבו אותה. Je lui ai fait cette promesse. Si je survis à la guerre, je deviendrai chrétienne, je t'appartiendrai entièrement. Et j'entrerai dans un couvent. והיא אמרה לי, אם בכלל להיות נוצריה, זה להיות רק נזירה כדי להתפלל לעם שלי, לעם היהודי. את אמא ואחיה היא כבר לא פוגשת. רוחלה מתחבאת לבדה חודשים ביערות ומוצאת מחסה כיתומה פולניה אצל משפחה גרמנית. הנדר שנדרה להתנצר ולהפוך לנזירה לא מרפא, ורוחלה נכנסת למנזר בלומז'ה. מפגש עם הנצרות שם בשלג באותו רגע נתון של ההחלטה לא היה לנתק את העבר אלא להציל את עצמה, וכשזה הציל אותה אז היא ידעה שהיא מחויבת גם לזה וגם למקום שממנו היא באה. הגעגועים למשפחה שנרצחה במלחמה, יהדותה, כל אלה מביאים אותה לישראל. ב-1975 היא מגיעה הנה אל המנזר הבנדיקטיני בהר זיתים, כאן חיה רוחלה היהודיה, היא פאולה הנזירה הנוצריה, עד מותה. Tous les vendredis soir, quand elle entendait la sirène, ou alors le soir avant de se quitter, elle me disait Shabbat Shalom. Quand c'était Yom Kippour, elle jeûnait toute la journée. סבא שלי ידע שיש לה אחיינית שהיא נזירה בירושלים, שזאת רוחלה. דזירה דייזי עולה לבדה ב-1995 מארגנטינה לישראל אל קיבוץ מעגן מיכאל. את דודה רחל רוחלה, היהודיה הנזירה, הקרובה היחידה שלה בישראל, היא מוצאת במנזר בירושלים. ברור, בתוך העולם הפנימי שלה, איזה מחלקה שייך למה, היא ידעה לבקש את הזמן שלה ביומי שישי, בשבת היה לה אפילו את המנוחה, כי היא יהודיה, גם
ונוצריה. גם. הקשר בין הדודה, ניצולת השואה, הנזירה, והאחיינית הקיבוצניקית, הלך והתהדק. דייזי נהגה להגיע למנזר, ואפילו הצליחה להפתיע את רוחלה, ולדאוג שתצא לחופשה נדירה מן המנזר, כדי לפגוש את הוריה של דייזי שהגיעו מארגנטינה. ובא, וישנה פה, ועשינו ארוחה חגיגית גם, והדליקה נרות שבת, עשתה קידוש, ו... נורא מבולבל. לא. העובדה שהיא גם יהודיה וגם נוצריה וגם חייתה נכון ושלם עם שני העולמות, מה דעתך עליה? על העובדה הזו? היא איזו תודה שאותי הייתה מאוד שמחת שהיא בחרה מאוד לעשות את זה. כן? זה לא נראה לך מוזר? זה גם מוזר, ברור, כי משתי דתות ו... אבל אני חושבת שהיא עשתה את הבחירה הנכונה, כי אם היא לא הייתה כאילו נוצריה, אז אני חושבת שלא היה לה כל כך מקום להרגיש בו בנוח. ישראל, בעגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. יהא שמי רבה מבורך לעולם ולמי ומיים. אלי תפיני, ברך, שיהיה לה פה, איש הפה, ברמירה, ומסה קודש ביף, דז'ו פרלום. עכשיו מקבל את הטלפון מהמנזר. זה לא נתפס. קיבלת טלפון והודיעו לך. כן, שנפטרה. השבוע חוזרת דייזי אל המנזר, אל הבית של רוחלה, פאולה, דודתה שנפטרה. והייתה אומרת לי, לא מדליקה נרות שבת, ואני אומרת, מה היא אומרת לי? אבל היא נזירה. ואני אומרת, בעצם, מדהים. כל הזמן עזרה לי לחזור הביתה, וזה היה הדבר היחידי שהיה לי בארץ. הבית, היא, אתם, המנזר, והיהדות בדרך הזאת. Je pense que c'est presque son christianisme qui lui a fait découvrir la profondeur de son judaïsme. לחלוטין האמינה שלעם ישראל יש את המקום שלו ואת השליחות שלו, ואין שום קור טוב של מיסיונריות באופן שבו היא חילקה איתי את האמונה שלה. להפך. הנזירות מאפשרות לנו להיכנס ולראות את המנזר שבו חיה רוחלה פאולה עד מותה. את בית הערכה שבו עבדה שנים, את הגינה שטיפחה, את הכנסייה שבה התפללה. Pour Sœur Paula, ça ne faisait qu'un juif chrétienne polonaise. Sœur Paula. יחס שלה לעם ישראל, לדאגה לילדים שלי בצבא, הכל בסדר, להתפלל, להתפלל בשביל החיילים. זה לא פשוט להגיד לנזירה במנזר, תתפללים בשביל החיילים. זאת אומרת, החיילים ששומרים. פאולה רוחלה לקבורה בבית הקברות במנזר שעל הר הזיתים. בחייה וגם במותה יש מקום לצלב ולמגן דוד. היה מאוד ברור שהיא יהודיה. בנלדה יהודיה בבית מאוד דתי ומסורתי, והיא תמות גם בארץ כיהודיה וגם כנוצריה. הכל בסדר.